תשובות לשאלות בכשרות ברגע אחד. מהו תהליך טבילת כלים? לפני הטבילה, ודא שכל התוויות והדבק הוסרו לחלוטין מהכלי. אפילו אם נשאר מעט, יהיה צורך להטביל אותו שוב. לפני הטבילה, תוך כדי החזקת הכלי, אמור את הברכה, ואז טובלים את הכלי כולו במים כך שהכלי לגמרי מכוסה. לשחרר את האצבעות לרגע קצר כדי שהמים יגיעו לכל חלקי הכלי, כולל החלק שמוחזק ביד. אם חוששים שהכלי ייפול, אז אפשר להרטיב את היד במי המקווה לפני הטבילה, ואז להוציא את הכלי מהמקווה. עדיין יש לכם שאלות בכשרות? לחצו למטה. התשובות מחכות לכם בספר שלי.